שלום לכם, שש בעם, תוכנית בערוץ 20. אנחנו כאן מתוך העם, עזבנו את המשרדים הממוזגים כדי לשמוע את הקולות הבאמת חשובים, שזה אתם, הציבור, את החברי כנסת והשרים. אנחנו שומעים, מקבלים אחלה במה, אבל הגיע הזמן לבמה של הציבור, וזה מה שאנחנו נעשה כאן היום, שש בעם בערוץ 20. ואיתנו כבר מרואיין ראשון, שלום מנחם, נכון? נכון. שלום מנחם. שלום לך. רק תצמיד קצת המיקרופון שתשמעו אותך טוב. שלום לך. מה נשמע? ברוך השם, ברוך השם, בסדר. מנחם מה? מנחם גריביאן. מאיפה? מגבעת זאב. מגבעת זאב. ומה אתה עושה בימים אלה? אני עכשיו בפנסיה, יצאתי לפנסיה. מה עשית בעבר? בעבר עבדתי בדפוס, בדפוס וקשל, במישור אדומים. וסגרו את המפעל ויצאתי פנסיה, מה שנקרא מוקדמת קצת. אז כשסגרו את המפעל יצאת, ואיך עוברים אליך הימים השוגעים האלה, נקרא להם? אני עשיתי קורס, עברתי קורס טבחות. אחרי פנסיה יצאת? עברתי במסעדה אחרי זה, והתחלתי זה, ואני... אז מסעדה זה בערך אחד התחומים, כל מסעדנות, תחומים שהכי נפגעו. כן, נפגעו. אתה מרגיש את זה? זאת אומרת, יצאת לקורס ופתאום המסעדה לא עובדת בטח, לא? המסעדה ממש קשה, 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 מאוד קשה. מאוד קשה לו, עד שעבדתי אצלו, אבל הבת שלי הוא ממש ברצפה. וואו. כן. ואתה בטח ציפית כבר לאיזה קריירה שנייה, סיימת עם חלק אחד, מתחיל עכשיו עם משהו אחר. זה היה הראשון, הפלג הראשון שהיה בקורונה. בסיבוב הראשון, כן. עכשיו, בפלג השני, זה ממש ברצפה, אתה יודע, אנשים ממש, הוא ממש בוכה, בוכה, בעל הבית. ממש קשה. בן כמה הוא בעל הבית? הוא בן 65. גם, גיל... כן. וילדים, יש מנחם? יש לי בת אחת. בת אחת? כן, בת אחת. והיא נשואה. ברוך השם. יש לה, כן, יש לה שתי בנות. ברוך השם. אתה יודע, הנושא שאנחנו רוצים להציף גם בתקשורת, גם בבמה הזאת, זה בעקבות הקורונה אנחנו רואים גם עלייה בפגיעות ברשת. פגיעות לא עלינו מיניות, הטרדות ברשת. אתה כסבא מוטרד מהתופעה הזאת של הנגישות של הרשת? ברוך השם, אני אין לי את הדברים האלה בפלאפון שלי. אני יש לי פלאפון מוכשר, מושגח, ואני לא מסתכל על הדברים האלה, לא אינטרנטים ולא זה, ברוך השם. והנכדים בני כמה הם? לא, קטנים, הנכדה שלי בת ארבע, אחת ובת בת ארבע ובת שנתיים וחצי. הבנתי, אז זה עדיין לא... כן, לא, לא, לא. אבל אתה אומר, אני ממליץ על טלפון כזה, לא יהיה לכם את הבעיות בכלל. לא, בכלל לא, אני משתפה, הוא חשב, טלפון כשר, לא מתעסק מהדברים האלה. איך נראית שגרת היום שלך בימים אלה? הרי יצאת לפנסיה, מסעדה כרגע אין. בסדר, מסעדה אין, נכון, אני לפני שנה אפילו, ומתאם אני כזה, בבית כזה, מבשל, עושה... עושה מסעדה בבית. מסעדה בבית, כן. שומר על אופטימיות. מבשל לנכדות, לבד, וזה, היא עובדת... מצליח לראות את הנכדים בזמן הזה? כן, אני כן, משתדל לראות. אני כל... לפחות פעמיים בשבוע, לפחות מוצא שבת קבוע אני שם. וואו, בפרט. קשר טוב עם הנכדים. במשך השבוע, איך שמסתדר לי, לא... מנחם, גם לפני שנדלקה המצלמה, עשית עליי רושם של בן אדם אופטימי שמצליח לראות את הטוב. רגע לפני שאנחנו מסיימים, תן לנו איזה... מה מחזיק אותך בתקופה באמת באמת נדירה הזאת שאנחנו עוברים? תראה, מה זה מחזיק אותי? אני, בסך הכל, גם אני פגוע מהדבר הזה. ברור, כן. אתה מבין? כן. מה מחזיקה אותי? הדת מחזיקה אותי. האמונה. האמונה בקדוש ברוך הוא מחזיקה אותי. אשרי המאמין. כן. יישר כוח. זה מה שמחזיק אותי ב... טוב, גם אותנו, למען האמת. נכון. מנחם, תודה רבה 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 לך. תודה, תודה. אנחנו, תודה למנחם. רק בריאות. אמן, אמן. בשמחות כמובן. תודה רבה. אתה כבר יכול להעביר את המיקרופון למרואיין הבא שלנו. מנחם, בשמחות, בעזרת השם. תודה. שלום. שלום, שלום. אתה יכול לשמוע? אתה יכול... אם אתה יכול לשמוע, זה רק אתה יודע. אבל אני לא יכול לשמוע ולקרוא את השפתיים שלך, אז אני אשמח שתוריד את המסכה, זה בסדר גמור. בסדר. איפה היו פה המשטרה עד לא מזמן? אז גם אין משטרה, סתם. אנחנו כמובן לא מטיפים להוריד מסכה, אבל סתם שתדעו, בתקשורת למרואיינים ומראיינים, מותר להוריד מסכה בזמן השידור. ואיתנו...
יונתן קרס. יונתן קרס, ואני שומע קצת מבטא בכל, יכול להיות? כן, אני פה כמעט 20 שנים, אבל אי אפשר לדעת מעברית שלי. לא, אני מאמריקה ממקור. מאיפה באמריקה? מוושינגטון די-סי. וושינגטון די-סי, יפה. אז איך המעבר מוושינגטון די-סי לג'רוזלם די-סי? ג'רוזלם הכי טוב. הכי טוב. מה להגיד? The best. כן. אוקיי, יפה, יפה. אז זה כבר התחלה טובה. אז קודם כל, הנה, יש לנו כותרת. ירושלים זה the best. יש לנו את זה ממקור ראשון. מה אתה עושה בימים אלה? אני עובד בהייטק, אני עובד לחברת סטארקוויר, זה חברה קריפטוגרפי. והייטק, על פי מה שידוע לי, זה תחומים שפחות נפגעו מהקורונה, נכון? כן, ברוך השם. הממשק עם מדינות מעבר לים, הפיתוח המשיך, נכון? כן, אז המשרד שלנו היה סגורה לכמה חודשים, אבל פתחנו את זה, אבל אני רק מגיע פעם... רגע, אבל למה זה היה סגור בכלל? בגלל הפחד שאחד יכול להתאבק השני. מהחשש לשמור על... אבל כנראה שלחו אתכם אז לעבוד בבית. כן, אנחנו עבדנו בבית. המשרד היה סגור, אבל אתם עבדתם כן, רגיל. כן, לא היה הפסקת בעבודה. ואיך הייתה עבודה מהבית? אתה אוהב את ה... לא, זה קשה. זה היה קשה מאוד עם ילדים. יש לי שלושה ילדים. שלושה ילדים, ברוך כן, השם. וזה... בני כמה הם? 11, 8 ו-5. אז כמו שאמרתי גם למרואיין הקודם, אנחנו בתקופה הזאת רוצים להעלות על נס את כל סוגיית הביטחון, בטיחות ברשת. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל דווקא בתקופת הקורונה אנחנו מקבלים נתונים של הרבה פגיעות ברשת, לא עלינו, הטרדות מיניות ברשת, כי הדבר הזה הופך להיות הרבה יותר נפוץ, ילדים משועממים וכו'. כן. איך אתם, זה מטריד אתכם בכלל הסוגיה הזאת של אינטרנט, ילדים, שימוש בטוח ברשת? כן, זה משהו שאנחנו דואגים עליו, אבל אני חושב שזה לא עוזר כל כך לדאוג, אלא לשים את הריכוז על דברים טובים. מה זה אומר? אז אני אוהב את הכיוון שלא לדאוג ולהסתכל בחיובי, רק בוא תן לי עוד קצת, מה זה אומר? אוקיי, בסדר. אז בעצם אתה שואל על מה אנחנו עושים ביומים האלה ומה אנחנו נעשה בעתיד. בכלל וספציפית בסוגיית לשמור על הילדים מהרשתות החברתיות, מהאינטרנט, שיש שימוש נכון באינטרנט, איך אתם מתמודדים עם זה? אז קודם כל אפשר לשים מגן וגם אפשר... חסימות באינטרנט. כן, חסימות, בדיוק. וגם לתת לילדים דבר עם אחרים שיכולים לעשות, כמו טיולים. לא רק מחשב. כן, לא רק מחשב. לא רק מחשב, חבר'ה, אנחנו כל כך מוטרדים ממה קורה ברשת, אבל לא הכל נמצא ברשת. יש פה עולם שלם בחוץ. הנה, יש לנו את יונתן שאומר שירושלים זה the best. כן, וגם יש לנו מזג אוויר שאפשר לצאת מהבית. נכון. אם יש רכב, אז בן אדם יכול להגיע למקומות שלא סגורות. נכון. כמו שמירת טבע. וזה ממש מחזק את הילדים על הקיץ. מדהים. כי אם תקוע בבית, אז זה קשה מאוד. מדהים. מה אתה עושה בתחום ההייטק רק? אני הייתי מהנדס, אבל עכשיו אני עובד בשיווק. בשיווק בכלל בהייטק. ואשתך? היא מלמדת יוגה. מלמדת יוגה, והתחום, כן. אז היא עצמאית, נכון? כן. התחום הזה בטח כן נפגע, כן. לא? כן, אז היא התחילה לעשות שיעורים בחוץ. אבל וגם קצת בזום, אבל זה קשה מאוד. לא פשוט. כן, לא פשוט. אז ברמה הכלכלית הבית מצליח להחזיק ראש מעל המים בזכותך, נכון? כן, ברוך השם, יש לנו מצב טוב יחסית, בגלל שאני הייתי יכול להמשיך לעבוד, אבל אני חושב שיכול להיות 6 מ-10 או 8 מ-10, לא במצב טוב כמוני. ויש חברים משמאל, מימין, שכנים שאתה מכיר שנפגעו מהתקופה הזאת? כן, אני חושב ש מי שהיה בחיפוש עבודה בחילת השנה, עדיין בחיפוש עכשיו. וואו, זה לא תקופה טובה לחפש עבודה, אתה אומר. כן, בדיוק. זה קשה לעבור מאחד לשני עכשיו. יונתן, אני קודם כל, א', יש משהו אחר שאתה רוצה להגיד, מסר לאומה, צופים בך כרגע, אין לי מושג כמה אנשים. אני חושב שאפילו שאנחנו במצב לא כל כך טוב עכשיו, אני חושב שחייב לחשוב על מה יכול להיות. יכול להיות אנחנו במצב שזה ממש סכנה, אנחנו לדבר אחד לשני, ולהיות בכביש כזה. אבל אנחנו לא במצב כזה. זה יחסית, זה יעבור. חבר'ה, לשמור על הנהלים, אבל גם לא להיכנס להיסטריה, לא להיבהל, כי הבעלה היא מייצרת אולי
גלים הרבה יותר קשים מזה. כן, וגם להבין שזה לא הפעם הראשון שהעולם נכנס למצב הזאת. תשמע, א' מכות נכון, כנראה שזה לא הפעם הראשונה, אבל היקף כזה של... של חוסר ודאות משווע, אני אמנם קטן, אני צעיר מאוד בגילי, אבל אתה יודע, ספרי היסטוריה כולנו יודעים לקרוא. אני לא מכיר אי ודאות כזאת גדולה שהייתה מאז קום המדינה. נכון, זה דומה, זה די דומה לאינפלואנזה הספרדי מ-1911. המגיפה הספרדית, נכון. כן, המגיפה. ואם מסתכלים, אם עושים חיפוש בגוגל על תמונות, זה מסיכות, זה... מזכיר את מה שרואים כרגע. זה ממש, כן, ממש דומה. הבנתי. אז יונתן, קודם כל תודה רבה רבה לך. תודה רבה לך. נעמת לנו מאוד. אנחנו רוצים לאחל לך, למשפחה, בעזרת השם, רק פרנסה בשפע. אמן, אמן. ושנדע רק בשורות טובות בעזרת השם. אמן, תודה רבה. תודה, יונתן. ביי. ויש לנו איתנו את? אילי. שלום אילי, שלום שלום. ביי. מה שלומך? בסדר. בואי, תשבי איתנו. בסדר, מה קורה? אני בסדר, אבל אני לא הנושא פה. זה ממש כיף לדבר איתך. יאללה, בכיף, איזה כיף. אז אני מקווה שגם לי יהיה כיף לדבר איתך, מה שלומך? הכל בסדר. אז גם אצלך אני שומע מבטא כליל, נכון? נכון. מאיפה את במקור? כן, אני גרה בגאולה עכשיו, אבל בגלל הקורונה זה ממש ממש קשה. אני גירושה, עליתי לארץ לפני 5 שנים. התגרשת בארץ או כן. בארץ? התגרשתי, התגרשתי בארץ. אני אימא ואבא, ויש לי ילדה מקסימה, היא לומדת אצל כפר בן שמן. וואו. אבל בגלל הקורונה אי אפשר למצוא עבודה. במה עבדת לפני? עבדתי בעיר עתיקה. בחנות יודאיקה, וחייתי מנחלת רק תיירים. זה ממש... בחנות מה? חנות נסגרה? כל הכבוד, לשמור על אופטימיות. להודות להשם. כל הכבוד, אנחנו איתך. שיש לנו בית, שיש לנו מיטה, שיש לנו קצת אוכל. תודה רבה. בבקשה, תודה רבה. בעזרת השם, שיהיה רק בשמחות. תודה, תודה, ובהצלחה. בוא לפה, אז תגיד את זה למיקרופון, למה אתה הולך? זה ערוץ 20, ערוץ 20, זה לא ערוץ 9? ערוץ 20 זה טלוויזיה במיטבה, חולים עליכם, רזי ברקאי, רינו צרור, מי עוד שם? נראה לי אף אחד מהם, אבל אנחנו מקבלים את המחמאה בכיף, אחי. אנחנו אוהבים אותך. תודה לך, בשמחות. איך אני? שש בערב. שש בערב? ערוץ 20, שש בערב, שש בעם. אנחנו יוצאים לדבר המפרסם, קצת גם שאנחנו נוכל להתקיים עם משהו. הפסקה קטנה וחוזרים עם עוד קולות מהעם. שבתם אלינו, שש בעם, ערוץ 20, מביאים לכם את הקולות מהעם. הכי פשוט, הכי נכון, הכי אמיתי, ישר אל הלב, ואיתנו, מוטי. היי, נהי מאוד, שלום וברכה. מוטי, אתה עצמאי. אני עצמאי במדינת ישראל, המון המון שנים כבר, ורציתי להתייחס אך ורק לעניין העצמאים במדינה, במדינת ישראל. זה הנושא שלשמוע אתה אומר, הסכמת להתיישב בכיסא. זה אך ורק בגלל זה. כן, עצמאים זה תחום שחטף מכה לא קטנה. ביחד, אנחנו אותו עסק, נשמע. אין בעיה, אתה יכול להצטרף אליו. אותו עסק, נדבר אותו עסק. בסדר גמור. אז הנה, מוטי, דבר אלינו. לאו דווקא, אני רוצה להתייחס למשהו אחר, לעניין המיסוי ועניין השקיפות של עסק במדינת ישראל, שהוא צריך להיות משוקף מול הרשויות, אם זה מבחינת מע"מ, אם זה מבחינת מס הכנסה, שככה כל הרווחים והכל רשום. במידה, בוא נלך במצב הפוך, שאתה צריך לשלם מס, אתה צריך לשלם מס, הרווחת X כסף, אתה צריך לשלם מס. נכון. בוא נניח שלא תשלם אותו. כן. באותו שנייה, לא משנה אם זה קורונה, אם זה כלום, מעקלים לך. עקלו לנו את החשבונות, עקלו לנו את החיים על איחור של יום אחד. זאת אומרת, אתה אומר שאתה חווה, שאת החובות יודעים לדרוש ממך, אבל הזכויות מתעכבות. בדיוק, מה זה הזכויות? בן אדם שמרוויח ומשלם כל כך הרבה זמן מיסים ומשלם הכל, מקבל נגיד מענק של 6,000 שקל לעסק, שהמחזור שלו הוא בערך? על סמך מה, אם הכל הוא בעצם שקיפותי לאורך השנים, אתה מבין? כן. אז שוב פעם הוא צריך להגיש, ושוב פעם הוא צריך להצהיר כמה הוא מרוויח, וגם שהוא מרוויח המון, הוא מקבל רק... איפה היית במוצא שאחרון במחאת העצמאים? היית שם? היינו שם, בוודאי.
היינו בהפגנה. היינו. אל תפחד, לא עשינו משהו לא בסדר. לא, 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 זכותכם להפגין. ואיך התחושות? היו כאלה שאמרו, שמעתי רק אתמול את אחת מחברות הכנסת שאומרת, זאת לא הייתה מחאה של עצמאים, זאת הייתה מחאה של שמאלנים. אתם מזדהים עם האמירה הזאת? ממש, ממש לא. אנחנו נראה לך שמאלנים? זה אין קשר לשמאלנים, ולא דת גזע ולאום. שנולדנו אנחנו ליכוד עד היום האחרון שלנו. אנחנו ימנים בדם. אבל אתה אומר, גם אנחנו ימנים, וגם אנחנו נפגעים. חיים, יש דברים שאתה לא יודע עליי. הנה, זה המקום. אבל זה המקום להגיד. חיים, מצטער לאכזב אותך. לא כל הדעות שלנו דומות. זה בסדר גמור. אני רק אומר, מה שחיים אומר, וזאת כן אמירה חשובה, זה לא עניין של ביבי לא ביבי, זה עניין של עצמאים בסוף כגוף, עצמאים, כקבוצה נפגעה. כגוף, כקבוצה נפגעה ביותר. עכשיו, לקבל מענק של 6,000 שקל לעסק, למשל שהסחירות שלו, סתם דוגמה, ניקח פה... 10 לא כולל מע"מ. זה מינימום 10,000 שקל. לא כולל מע"מ. אז מה הוא עושה עם ה-6,000 שקל? איך הוא אומר? מה הוא עושה איתם בדיוק? אני לא מבין. זה אפילו את הסחירות, זה אפילו... זה לא מכסה אפילו את ה... את הסליחה על הביטוי, את המי עדן... את הארטיקים בתגרידות זה לא מכסה. זה לא מכסה. אפילו את ההוצאות הקטנות. רגע, וחיים, אתה נשוי? אני נשוי. ילדים? כן. כן? איך עוב מקווים שבאמת יירתמו לטובת העסקים, ובאמת כמו שביבי אומר, ללחוץ על כפתור, אז ללחוץ על כפתור ולתת את מה שמגיע לאנשים ששילמו ועבדו בשביל המדינה הזאת, וזה הכל. קודם כל תודה רבה. ודבר שני אני אגיד, מעבר לכסף אתה רוצה לברך את מדינת ישראל? אני רוצה שכל הנושא הזה של הקורונה כבר יהיה מאחורינו, אבל זה לימד אותנו המון שאנחנו לבד. ממש ממש לבד. א', אנחנו כאן בתוכנית הזאת שיש בעם כדי לתת לך את התחושה שאתה לא לבד. כסף לא תראה ממני בסוף השידור הזה, אבל תחושה שאני אוהב אותך, אני מקווה שכבר קיבלת. גם אני, אולי כסף לארטיק אתה רוצה? תודה רבה. תודה, בשמחות, ואנחנו ממש מקווים שהאמירה הזאת יצאה החוצה. תודה לכם. אמן ואמן. להתראות. רגע, חכה. יש פה תור ואני אשמח שאתה תגיב. לא, לא, אתה תקריב. תודה, מוטי. תודה. רגע, אבל שנייה, יש פה מנהל הפקה. אני מציע שתעסיקו אותה. אתה מצביע לביבי, אתה אומר אתה לא ביבי. אהלן. היי, אהלן. אני אוריד את המסכה בשבילך? כן, מותר להוריד בשידור את המסכה, כן. זה חוקי? זה חוקי, אל תדאג, אני לא אכניס לך משהו לא חוקי. לא, אתה יודע. לא, לא, הכל בסדר. בשידור מותר להוריד, רק מה השם? יאיר דר. יאיר דר. שבתם אלינו, שש בעם, ערוץ 20, מביאים לכם את הקולות מהעם. הכי פשוט, הכי נכון, הכי אמיתי, ישר אל הלב, ואיתנו, מוטי. היי, נהי מאוד, שלום וברכה. מוטי, אתה עצמאי. אני עצמאי במדינת ישראל, המון המון שנים כבר. ורציתי להתייחס אך ורק לעניין העצמאים במדינת ישראל. זה הנושא שלשמוע אתה אומר, הסכמת להתיישב בכיסא. זה אך ורק בגלל זה. כן, עצמאים זה תחום שחטף מכה לא קטנה. ביחד, אנחנו אותו עסק, נשמע. אין בעיה, אתה יכול להצטרף אליו. אותו עסק, נדבר אותו עסק. בסדר גמור. אז הנה, מוטי, דבר אלינו. לאו דווקא, אני רוצה להתייחס למשהו אחר, לעניין המיסוי ועניין השקיפות של עסק במדינת ישראל, שהוא צריך להיות משוקף מול הרשויות, אם זה מבחינת מע"מ, אם זה מבחינת מס הכנסה, שככה כל הרווחים והכל רשום. במידה, בוא נלך במצב הפוך, שאתה צריך לשלם מס, אתה צריך לשלם מס, הרווחת X כסף, אתה צריך לשלם מס. נכון. בוא נניח שלא תשלם אותו. כן. באותו שנייה, לא משנה אם זה קורונה, אם זה כלום, מעקלים לך. הקנו לנו את החשבונות, הקנו לנו את החיים על איחור של יום אחד. זאת אומרת, אתה אומר שאתה חווה, שאת החובות יודעים לדרוש ממך, אבל הזכויות מתעכבות. בדיוק, מה זה הזכויות? בן אדם שמרוויח ומשלם כל כך הרבה זמן מיסים ומשלם הכל, מקבל נגיד מענק של 6,000 שקל לעסק, שהמחזור שלו הוא בערך? על סמך מה, אם הכל הוא בעצם שקיפותי לאורך השנים, אתה מבין? כן. אז שוב פעם הוא צריך להגיש, ושוב פעם הוא צריך להצהיר כמה הוא מרוויח, וגם שהוא מרוויח המון, הוא מקבל רק... איפה היית במוצ"ש האחרון במחאת העצמאים? היית שם? היינו שם, בוודאי. היינו בהפגנה. היינו. אל תפחד, לא עשינו משהו לא בסדר. לא, לא, לא. זכותכם להפגין. ואיך התחושות? היו כאלה שאמרו, שמעתי רק אתמול את אחת מחברות הכנסת שאומרת, זאת לא הייתה מחאה של עצמאים, זאת הייתה מחאה של שמאלנים. אתם מזדהים עם האמירה הזאת? ממש, ממש לא. אנחנו נראה לך שמאלנים? זה אין קשר לשמאלנים, ולא דת גזע ולאום. שנולדנו אנחנו ליכוד עד היום האחרון שלנו. אנחנו ימנים בדם.
אבל אתה אומר גם אנחנו ימנים וגם אנחנו נפגעים. חיים, יש דברים שאתה לא יודע עליי. הנה, זה המקום. אבל זה המקום להגיד. חיים, מצטער לאכזב אותך. לא כל הדעות שלנו דומות. זה בסדר גמור. אני רק אומר, מה שחיים אומר, וזאת כן אמירה חשובה, זה לא עניין של ביבי לא ביבי, זה עניין של עצמאים בסוף כגוף, עצמאים כגוף, כקבוצה נפגעה ביותר. עכשיו, לקבל מענק של 6,000 שקל לעסק, למשל שהסחירות שלו, סתם דוגמה, ניקח פה... 10 לא כולל מע"מ. זה מינימום 10,000 שקל. לא כולל מע"מ. אז מה הוא עושה עם ה-6,000 שקל? איך הוא? מה הוא עושה איתם בדיוק? אני לא מבין. זה אפילו את הסחירות, זה אפילו... זה לא מכסה אפילו את הסליחה על הביטוי, את המי עדן. את הארטיקים בתגרידות זה לא מכסה. זה לא מכסה. אפילו את ההוצאות הקטנות. רגע, וחיים, אתה נשוי? אני נשוי. ילדים? כן. כן? איך עוברת התקופה? תקופה קשה מאוד. שם יעזור. מקווים שבאמת יירתמו לטובת העסקים, ובאמת כמו שביבי אומר, ללחוץ על כפתור, אז ללחוץ על כפתור ולתת את מה שמגיע לאנשים ששילמו ועבדו בשביל המדינה הזאת, וזה הכל. קודם כל תודה רבה. ודבר שני אני אגיד, מעבר לכסף אתה רוצה לברך את מדינת ישראל? אני רוצה שכל הנושא הזה של הקורונה כבר יהיה מאחורינו, אבל זה לימד אותנו המון שאנחנו לבד, ממש ממש לבד. א', אנחנו כאן בתוכנית הזאת שיש בעם כדי לתת לך את התחושה שאתה לא לבד. כסף לא תראה ממני בסוף השידור הזה, אבל תחושה שאני אוהב אותך אני מקווה שכבר קיבלת. גם אני, אולי כסף לארטיק אתה רוצה? תודה רבה. תודה, בשמחות, ואנחנו ממש מקווים שהאמירה הזאת יצאה החוצה. תודה לכם. אמן ואמן. להתראות. רגע, חכה. יש פה תור ואני אשמח שאתה תגיב. לא, אתה תקריב. תודה, מוטי. תודה. רגע, אבל שנייה, יש פה מנהל הפקה. אני מציע שתעסיקו אותה. אתה מצביע לביבי, אתה אומר אתה לא ביבי. אהלן. היי, אהלן. אני אוריד את המסכה בשבילך? כן, מותר להוריד בשידור את המסכה, כן. זה חוקי? זה חוקי, אל תדאג, אני לא אכניס לך משהו לא חוקי, מקסימום. לא, אתה יודע. לא, לא, הכל בסדר. בשידור מותר להוריד, רק כן. מה השם? יאיר דר. יאיר דר. מה אתה עושה בחיים? אני סוכן ביטוח. יש לי משרד. סוכן ביטוח. כן. זה תחום עצמאי, אבל זה תחום שנפגע? עצמאי, זה תחום, לא מהתחומים שנפגעו חזק, אבל אנחנו רואים את התמונה הכללית במשק, כי אנחנו כמבטחים, אנחנו עושים הרבה עסקים עם עסקים. כן, אתה מזדהה עם הקולות של העצמאים, היה פה עכשיו צמד... בהחלט, בהחלט. אנחנו רואים, מרגישים את זה בשטח. יש עסקים שלמים שפשוט ההכנסה שלהם ירדה לאפס או ל-20%, והמצב שלהם קשה מאוד. כן. וואו. אתה נשוי, ילדים? ברוך השם, נשוי עם 5 ילדים. מה גיל הילדים, פחות או יותר? הכי גדול, 24. אחרי צבא? אחרי צבא. יפה. והכי קטן או קטנה? קטנה, 15. 15. אחד מהנושאים שאנחנו מציפים היום בתוכנית זה נושא הבטיחות ברשת. אוקיי. הפתעתי אותך, הפתעתי אותך. חשבתי לדבר קצת על... מה שאתה רוצה, על מה תכננת לדבר. סבבה, סבבה, לא, לא, לא. שמעתי את הרעיונות הקודמים, אז אמרתי אולי בעניין הזה. אבל יותר טוב, עוד יותר טוב. אני אגיד לך עכשיו אמיתי. זרום איתי. יש סוגיה שמבעבעת מתחת לפני השטח, ובעיקר לאור הבידוד והתקופה של ילדים בבית, ילדים נמצאים הרבה הרבה ברשת. ואנחנו יודעים בנתונים שהגיעו אלינו הבוקר שיש אחוזים מאוד גדולים שדווקא בתקופת הקורונה נפגעו ברשת, חוו הטרדות מיניות ברשת, חוו פגיעות ברשת, כי הילדים יותר באינטרנט. השאלה אם זה משהו שמטריד אותך כהורה לילדים? קודם כל זה בהחלט מטריד. הבעיה היא לא היום המחשב הנייד, הטלפון הנייד הוא בעצם מחשב לכל דבר. נגיש מאוד. גם אם יש לך רק מחשב אחד בבית, בסופו של דבר אתה לא באמת יודע מה הילדים שלך עושים. אני גם לא כך מאמין בכל מיני מערכות חיצוניות לחסימות ולכאלה. צריך להיות בתקשורת עם הילדים. זאת אומרת שאתה מצד אחד מוטרד מזה, מצד שני אתה אומר, תשמע, זה נגיש כל כך, אם פעם היה לנו איזה עמדת מחשב, היום כל אחד יש לו בכיס. נכון, אבל קודם כל יש לי בנות, אני פחות מוטרד. הבן שלי הוא גדול. נראה לי אצל הבנים זה יותר בעייתי. החשיפה הזאת ובעצם החשיפה לפורנו, החשיפה לתפיסה מעוותת של יחסים אינטימיים, כל הדברים האלה זה... זה יותר בעיה אצל בנים, אבל גם אצל בנות כמובן. אז אנחנו מדברים הרבה. אתם מדברים על זה בבית. מדברים הרבה על הנושא של רשת, בכלל, בטיחות ברשת. זה לא, שמה, זה לא אני... מסתכם רק בתקיפות ובזה, זה הרבה יותר לא, בעייתי. לא, ממש לא, ממש לא. אתה יודע מה הדבר הנורא מהנתונים שהגיעו אליי הבוקר?
זה שרוב הנפגעים הם בכלל בני נוער בני 12-15. כן. זה רוב הנפגעים. וחלק גדול מהפוגעים עצמם הם בני נוער בעצמם. בוודאי, כן. כל השיח, ברגע שהוא מוקצן, זה לא רק, זה, קודם כל תחשוב שיש לך כיכר עיר כל הזמן 24-7 פתוחה. בוואטסאפ. זה נכון. כמו שתחשוב שיש לך הפסקה גדולה כל הזמן. וואו. וכל הזמן יש לך, אז כל הקטע החברתי הוא קשה מאוד. מי שהוא ילד דחוי סובל סבל גדול מאוד. אתה נראה לי הורה ותיק, נכון? ילד בן 24 זה כבר ניסיון. יש לך באמת טיפים להורים צעירים איך להתמודד עם הדבר הזה? הטיפ הוא פשוט להיות בתקשורת כל הזמן. עם הילדים. תקשורת עם הילדים כל הזמן. ובעצם לתת להם את הכלים להיות ביקורתיים למה שהם רואים. זאת אומרת, לא רק לתת להם את התחושה שאתה הורה, אלא ביקורת עצמית. גם ביקורת עצמית, עמוד שדרה אישי עם דעה שלך ו... כן, זה כי אתה בתוך המשחק הזה. משהו שרצית להגיד לסיום? לא, אמרת שיהיה לך ציפיות לפני הרעיון, לא, חשבתי לך משהו אחר, אבל סבבה, אחלה. תודה, נענת לנו מאוד. לכם. בהצלחה ביי, לנו, ביי. לכל עם ישראל. תודה, תודה, תודה. יש איתנו עוד מישהו? כן. יאללה, בשמחה, בשמחה, בשמחה. אני רוצה גם לדבר על החושות. אתה תדבר על מה שאתה רוצה. אני שליח שלך. אתה יודע מה ניסנתי לב מתחילת השידור? הראשון התראיין פה, השני פה, השלישי שם. הרביעי לדעתי כבר יהיה בחנות. אתה מוזמן להתקרב, אחי. א', אני עברתי בדיקה, אני שלילי, קודם כל. כן. אבל אני מקווה שהשיחה תהיה חיובית. כן, מהקורונה, נכון. א', אתה יכול להסיר קצת את המסכה, כן, שישמעו אותך, וזה בסדר גמור. ועם מי אנחנו? ציון קדוש. ציון קדוש, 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 קדוש. ומה אתה עושה בימים אלה? אני עובד שכיר. שכיר איפה? אתה לא יכול להגיד את שם החברה, אבל באיזה תחום? בתחום הקשרות. אוקיי. משגיח קשרות? כן, נכון. בסדר גמור. אז זה תחום של מסעדנות למעשה, נכון? נכון. תחום שנפגע, זה השפיע גם עליכם? נפגע הכי קשה במשק. הכי קשה. זה השפיע גם על המשגיחים דרך אגב? השפיע על המשגיחים שלא קיבלו משכורות. כי ההשגחה היא עובדת לפי הזמן שאתה משגיח? איך זה עובד? תלוי, כל אחד לפי ההסדר שלו עם המקום. אבל הם טוענים שהם לא יכולים לשלם, ואני מזדהה איתם, אני מבין אותם. ויתרתי להם על 3 חודשים. וואו. למרות שאני אב ל10 ילדים. 10 ילדים, וואו, ברוך השם. ואני מזדהה אותם. איך עוברים את התקופה הזאת? קשה מאוד. קשה מאוד. אנחנו לא גומרים את החודש, לא עומדים במשכנתאות, ולא עומדים בהוצאות, חיים בצמצום. ובכל זאת ויתרת על המעסקים השלושה חודשים. כי הבנתי אותם, את המצוקה שלהם, מצוקה אמיתית. וואו. והממשלה חייבת להירתם לעזור להם. זאת אומרת, אתה מציף פה משהו שלא בכך רואים. רואים את המסעדה, אבל מסביב למסעדה יש עוד כל כך הרבה שכירים אחרים שנפגעים מעצם סגירת המסעדה. כן, העובדים, המשגיחים, העובדים. נשוי? נשוי פלוס 10 ילדים. אשתך מה עושה? אשתי עובדת. באיזה תחום? היא מפקחת חינוך. היא בתחום החינוך, זה תחום שהמשיך, כן, נכון? כן, המשיך. אבל... ברוך השם, אז יש מישהו שקצת... כן. הצליח בתקופה אבל הזאת. אי אפשר לחיות עם משכורת אחת, היום לגמרי. 2 משכורות לא מספיקים. איפה אתה גר? בביתר אלית. בביתר. הייתי שם לפני שבועיים, יפה יפה. יש לך סגר אני... דרך אגב בביתר? דרך אגב אני בעד, אם יש תחלואה גדולה בכל עיר ועיר, אני בעד הסגר, ככה נוכל למנוע... ברגעים אלה יש סגר בביתר? כן. אתה ברחת מהסגר ממש מתחת למסך שירד, החלקת. האמת היא ש... נדמה לי שהם נותנים לאפשר לעובדים כן, החיוניים. כן, אז מה מעשיך פה עכשיו? הרי חלק מהמסעדות עוד מתפקדות, מה? לדעתי אני צופה סגירה של... למעלה מ-70%. וואו. אני צופה שחורות למסעדות, הם בוכים, הם לא עובדים בהוצאות, לא בסחירות, יש להם ארנונה, יש להם עובדים, חומרי גלם, הם לא עושים, איך אני אקדיר את זה, 500 שקל ליום. הדבר הזה זה אי הוודאות. אם היו אומרים לך 3 חודשים עכשיו, אז אתה אומר, אני מחשב, הלאה, אני יכול להחזיק 3 חודשים, לא יח... נכנס למינוס קטן, אבל לא רואים את הסוף. לא רואים את הסוף, כי יש אי וודאות, כי... אין לנו פרוג'קטור אחד שאומר בדיוק מה קורה. אמנם ראש הממשלה מנסה להוביל, מנסה לעזור. אתה אומר מנסה כי אתה לא חווה שהוא מוביל? אני רואה פה משבר גדול. אני רואה פה דבר שהוא מלמעלה מהשמיים, שאני לא יודע איך להגדיר את זה. אני רואה שהעולם השתנה. לגמרי.
ואני לא רואה בשנה הקרובה שזה הולך להשתנות. אבל יש לנו אוכלוסיות חלשות שהן הנפגעות העיקריות. מספיק שהאבא או האמא לא עובדים, אז כל ההכנסות משתנות, ואז ממילא כל הבית נפגע, נפגע קשה מאוד. אתה מדבר מניסיונך שלך? אני מדבר מניסיוני האישי, וגם כשאני שומע, אני חי את העם. השבוע ביקש השר הרי דרי מהממשלה, ראינו את זה בתקשורת, לתת סיוע למשפחות המוחלשות. לצערי הרב, אני לא רואה שהממשלה נהנתה. אז צריך לדעת שהנפגעים העיקריים, אחרי העסקים או לפני העסקים, זה המשפחות המוחלשות שגם ככה בקושי הם גומרים את החודש. עכשיו הם לא יודעים איך להתחיל את החודש. זאת אומרת, לאו דווקא עצמאים. אתה אומר גם שכיר שההכנסה שלו נמוכה, גם הוא בתקופה הזאת. ולא כולם מקבלים חל"ת, חלק מקבלים, חלק לא. מספיק שאחד לא עובד מההורים, האבא או האמא. ואני לא מדבר על ששניהם לא עובדים. זה קריסה טוטלית. אי אפשר להביא אוכל. אי אפשר על איזה... ומה עם המשפחות שבבידוד וכל אלה שחולים? ממש. אני לא רואה ש... המדינה מסתכלת על המוחלשים, על המבודדים. אתה לא חווה שיש הסתכלות מהמדינה, מהממשלה? אני חווה שמנסים... אתמול אני ראיתי שראש הממשלה עדכן את התמיכה לעצמאים ופטור מזה, לא נקריא עכשיו את כל ההטבות. האם אתה רואה בזה עזרה ממשית או אפילו, או הפוך? איך אתה מתייחס ל... אני רואה שהממשלה והמדינה מנסים לעשות הרבה. מנסים. אבל לצערי הרב אני לא חושב שזה מספיק. אני לא חושב אם זה 7,000 או 3,000 לעסק שמפסיד מאות אלפים. זה, איך אומרים? טיפה בים. טיפה בים. אבל... אבל אתה מצליח לראות את הניסיון לפחות, את האופטימיות. את הניסיון, את האופטימיות. אתה יודע, אני כן מתחבר לאמירה הזאת, כי אני הרבה פעמים שומע כאלה שאומרים, לא מעניין אותם. אני דווקא מתחבר יותר לגישה שלך, מעניין אותם. מעניין אותם. ואני בטוח שאף אחד ממקבלי ההחלטות לא ישן טוב בלילה. אתה רק אומר, בפועל תוצאות אין כל כך. לא נשכח שהביוקרטיה במדינת ישראל היא מאחת הקשות בעולם. למשל, ידוע לי לפי התקשורת, שבכל העולם ראש הממשלה או הנשיא נותן הוראה, אז תוך 24 שעות, 48 שעות, הכסף עובר מיד לחשבון. פה יש ביוקרטיה, הפקידים, הביטוח לאומי. רגע, אבל כשאתה אומר נותן הוראה תוך 24 שעות, זאת אומרת שאתה חושב שההתעכבות של הדברים כרגע היא יד מכוון, או כי זאת המערכת? זאת המערכת. הביוקרטיה שלנו, לדעתי, היא מהקשות בעולם. זה ידוע, ביטוח לאומי, רשות המיסים. אבל המעניין הוא שלקחת כסף, מה אתה כן אומר, שכשרוצים זה קורה. כשרוצים זה קורה. אז מה, מישהו לא רוצה? יכול להיות שמשרד האוצר, כדי האוצר, נערי האוצר, שמים מקלות בגלגלים. מסתכלים על האינטרס ה... לצערי הרב, אני רואה מי ששולט במדינה, זה לא ראש הממשלה ולא שר האוצר, זה פקידי האוצר, נערי האוצר. הם שמחליטים ומתאים את המדיניות. ולכן מאות אלפי משפחות נפגעים. וואו. מי ששולט במדינה זה פקידי האוצר, לא ראש ממשלה ולא שר האוצר, זה ידוע. בדקה שנותרה לנו אני רוצה להרוויח איתך עוד משהו קטן, אפשרי? כן. אתה אבא לעשרה ילדים, כן, שבעזרת השם נכדים יש דרך אגב? יש נכדים. וואו. ובאים אליי שבתות הילדים. וואו. ואני רוצה להגיד שבגלל שיצאנו לחל"ת וקיבלנו ולא קיבלנו, אז נתקענו קשה, היינו צריכים את העזרה של כל מיני גמחים. אצלנו במגזר החרדי ברוך השם, יש גמחים, יש אנשים שעוזרים, אוהבים לעזור, יש קופת העיר, יש אנשים טובים, בעלי חסד, לא כמו המשטרה וכולם שחושבים שהחרדים הם זה. חס וחלילה. לפחות לא בערוץ 20, אנחנו לא חושבים ככה. שנעזרים על ידי גמחים ועל ידי אנשים טובים. אצל החילונים אין את זה, רק אצל החרדים. לא, אני לא יודע להגיד אם אצל החילונים אין, אני יודע להגיד שאצל החרדים יש. כן. יש ערבות הדדית, ויש עזרה, אני יודע, אמר לי פעם ויש גמחים. חילוני שיש לו בעיה, הוא מסכן, אין לו... אמר בגוריון, הדתיים יש להם אימא, אימא זה אמונה. יש לנו אמונה בקדוש ברוך הוא. אבל אם חילוני פונה לגמח חרדי, הוא מקבל? אני חושב שכן. יפה, אז גם לחילונים יש מענה. אבל אני כן בוחר לסיים עם נקודת האור הזאת שאתה מדבר עליה,
קשה. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, קשה. שמענו לגמרי. קשה, ואנחנו מסתכלים על החצי כוס המלאה, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, ודואג, ובסוף שבת אתה יכול לעשות בשקט. העיקר שאפשר שבת. כן, כל השבוע אתה יכול לאכול מה שיש. תודה רבה לך, גם על החיוך בסוף, על כל הרעיון הלא פשוט, צריך להגיד את זה, נקווה שמישהו שם שומע את הקולות. המצוקה היא אמיתית של העסקים, של הזה. שומענו את זה לפני ושומעים את זה בקול שלך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה של דבר המפרסם, כדי שערוץ 20 כן יתפרנסו לפחות. תודה רבה. תודה לך. הפסקה קטנה וחוזרים. שבתם אלינו, שש בעם, אנחנו כאן בערוץ 20, בשאיפה להביא את הקולות מהעם. ואיתנו מישהי באמת באמת מיוחדת. קצת דיברתי איתה בזמן הפרסומות, אבל ניתן לה להגיד, אז השם? בטל. בטל, שלום בטל. שלום. וואי, אני לא יודע אפילו מאיפה להתחיל, כי אני כבר שמעתי אותך, את יכולה להוריד את המסכה, זה בסדר? זה בסדר. בטל, בואי תספרי לנו קצת על עצמך. נתחיל את זה הכי פתוח. אני בטל, אני בת 21, אני מבר שבע, במקור. גדלתי פה בירושלים. המיקרופון תצמידי שישמעו, כן. בעצם מגיל 14, הייתי פה נמצאת במעון מסילה לנערות בסיכון. שלוש שנים, הסתיים לי הצו, נזרקתי לרחוב. אמא שלי לא קיבלה אותי מתי. מה זה הסתיים לי הצו? זה מעון שמגיעים אליו עם צו? של בית משפט. הגעתי לרחוב בעצם בגלל שאמא שלי לא קיבלה אותי, והכרתי את העמותה של אלם, שלטר, שנמצאת למעלה, איפה גואה למעלה. הייתי שם, ואתה יודע, גם שם לא הייתי מסדת, היו מרחיקים אותי כל יום רחוב, זה עניינים, בלגנים, סמים. עד שיום אחד הכרתי גם את הבן זוג שלי, שלא ידעתי שהוא... רגע, אבל אז כשיצאת משם, גרת ברחוב פה? גרתי ברחוב. הייתי בזוג, יש בממילה, שם זולה, ויש גם איפה גן העצמאות, יש בניינים נטושים. אז פשוט גרת בבניין נטוש, כנראה עם עוד הרבה אנשים אחרים. כן, עם מלא ערבים, בני מאות, בוא נאמר ככה, ועם הבן זוג. הבן זוג הכרתי באמצע שחייתי ברחוב. שגם הוא? שגם הוא ברחוב היה. ניסינו להקים לעצמנו באמת לצאת מהרחוב, וניסינו לצאת מהסמים ולא הצלחנו, תמיד נפלנו והוא נכנס בצוהר. ובאמת, אני לא יודעת איך שרדתי. אני לא יודעת איך שרדתי ואיך הצלחתי לצאת מהמצב הזה. אבל יום אחד גיליתי בזולה שאני בהיריון. אז אמרתי לבן זוג שלי שאני לא יכולה להמשיך להישאר פה, ואם אני אמשיך להישאר פה, פשוט נחול לי את הילדה ואני אסבול. וואו. אז הוא לקח אותי לבאר שבע. ומשם החיים שלנו התחילו להתגלגל מקצה. אבל הנה את שוב בירושלים. במקרה? באתי לבקר פה את האמת, הנחתי את הילדה. את מי לבקר? באתי לבקר פה את העמותה שהייתי בה, באתי לבקר... את בקשר עם העמותה? כן, בטח, אני בקשר עם העמותה. אבל גם עכשיו בבאר שבע המצב לא וואו. וואו, איפה הילדה כרגע? אצל אמא שלי. היא שומרת את בקשר עם האמא? כן, אני בקשר רק בגלל הילדה. אם לא הילדה, היא לא מקבלת אותי בבית. אם סתם דוגמה עכשיו אני נפרדת מהבן זוג, אני לא נשואה הרי. אם אני נפרדת, היא לא תקבל אותי בבית. אתה מבין? היא כן עוזרת לי בדברים הקטנים של הילדה, של רווחה, של עניינים. עכשיו אני באתי להעביר פה מסר מאוד חשוב. כן. יש פה אלפי בני נוער, אלפי נערים בגילים. תצמידי, את אומרת מסר חשוב שישמעו אותך. אני רוצה להעביר פה... יש פה אלפי בני נוער. אלפי בני נוער, אלפי נערים ונערות בגילים שנמצאים פה זרוקים, שמשתמשים, שהם בזולות, שאני רוצה באמת, הרבה גם חברות שלי פנו אליי שהם ברחוב ואמרו לי לעזור, ואני לא יכולה, כי גם אני, המצב שלי עצמי קשה קצת. אבל אני רוצה שביבי יבוא ולא סתם... יעשה כל היום בחירות, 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 ולא יסתכל על האנשים שזרוקים פה. אתה מבין? אני, אם היה לי אפשרות, הייתי פותחת עמותה ולוקחת את כל החסרי בית אליי. אבל ככה את הגעת ל... נכון, אמרת שהגעת לאלם. זה מה שאלם עשו, נכון? הם עושים את זה, לא? לא, אלם לא עזר לי לצאת מהרחוב. אלם עזר לי רק בבית מחסה.
רק מחסה לישון. אלם לא נתן לי כלים, אלם רק העיף אותי לרחוב וגרם לי לצאת. הרי שהייתי עושה שם בעיות או שמשהו לא טוב היה בא למדריכה, הייתה מעיפה אותי לרחוב. ולא היה להם רחמים, היא לא הביא לו אותי. אני חושבת שאני והבן זוג שלי לקחנו את עצמנו בידיים ואמרנו חלס עם הרחוב, חלס עם הסמים, חלס עם הכל. כל הכבוד. בוא נחיה את החיים. אז מה חסר? את אומרת חסר איזה גוף, איזה ארגון שיקח את נערי הרחוב, ומה יעשה איתם? ייקח אותם וישקם אותם וימצא להם את המסגרת המתאימה להם ויקימו מסגרות שגם למעל 18 ולא חייב רק שלטרים. באמת שיהיה להם בית ולא סתם. אם אתה תראה, אם אני אקח אתכם לזולות, אתם תראו כמה כאב וכמה... וואו. אימא לה, שבר. בת כמה הילדה היום? בת 10 חודשים. וואו, קטנה. ובאמת נסיכה, ותאמין לי, גם יש השם. קצת... מביאה בלגן. לכם? היא מביאה לי אור, היא מביאה לי הרבה אור. יופי. הרבה שמחה לחיים, הרבה... הבן זוג עליה. פה יושב, אתה כן. רוצה להגיד כמה דברים? בוא, ממי. בוא, הוא רוצה. בוא. יש לו הרבה לו? מה להגיד, אליהו. אליהו הנביא. בוא, תנבא לנו דברים טובים לעם ישראל. אליהו, שלום. העם שלנו טוב. הראשי הממשלה הם לא טובים, החברי כנסת האלו הם לא טובים. לא טובים, אני, האלו שיושבים שם, ראש ממשלה במיוחד, ביבי נתניהו. זה בכלל, זה לא ראש ממשלה, זה דיקטטור, זה בן אדם דיקטטור, איך קוראים לזה? דיקטטור, התכוונת להגיד? כן, דיקטטור. טוב, לא, אני השלמתי אותך, לא שאני מסכים, אבל השכמתי אותך, אבל זה, כן, זה הדברים הוא... שלך. זה הכוונה, אני... אין תקציב, איפה כל התקציבים של המדינה? איפה? איפה לרווחה? איפה התקציבים לאגפים שבאמת? אנחנו חודשיים בלי אוכל בבית, אתה יודע? אנחנו חודשיים בלי אוכל בבית, הרווחה לא מסתכלת, העירייה לא מסתכלת, אנחנו פנינו לראש העיר, פרסמתי פוסטים בפייסבוק שקשה לי, שעוד אותו מעיפים אותי לרחוב ואין לי איפה לגור, ואף אחד לא מסתכל עליי, אנחנו מעוקלים, הרי אין לנו צ'קים, אין לנו איך להזכיר בית, אתה מבין? ופרסמתי מודעות ואנשים רק יורדים עליי ואומרים לי כמה שאני אלך ואני אטפל בעצמי ושאני צריכה טיפול. כל מה שהרווחה רוצה להכניס אותנו לטיפול, אבל הם לא מסתכלים באמת על הבן אדם עצמו. העובדת סוציאלית שלי לא מסתכלת על מה שהיא רוצה. רק על הכסף. הם חושבים אנחנו לוקחים סמים קשים. זה הם רוצים שאנחנו נלך לבדיקות אצל פסיכיאטר ובית חוסן. אבל אף אחד לא באמת מסתכל עלינו מה אנחנו עוברים בבית. ווואלה, אני מטפל בילדה שלי כמו שצריך. ולא חסר לה כלום. אני מחסירה מעצמי בשביל שיהיה לילדה הזאת. סבב, והם כל הזמן מה שהם שואלים ברווחה, מה עם הילדה אנחנו רוצים, הם הכינו דוח מפורט לבית משפט, הם רוצים לקחת את הילדה, ואני לא אתן לזה לקרות. זה מה שהולך פה במדינה, קסם אור. קסם, אני בטוח שהיא מביאה לכם קצת קסם, אה? קסם ורמה. זאת המדריכה שלי מהמותה. שלום! טוב, אז אני לא אתקיל אותך, מדריכה. את רוצה להתראיין? רוצה להתראיין, רשע? רשע? דיברתי איתה על כל הבני נוער שיש ברחוב. אתם קולטים את רשע? לא, רשע, אני רק אספר לך. קודם כל, פגשנו פה זוג מדהים. באמת מיוחד. עשו לי גם כאב בלב, חייב להגיד, אבל גם נחת שהם זוג כל כך מתוק והביא לעולם את קסם, נכון? את, אבל היא מציפה פה משהו מאוד קשה. את מדריכה שלה מאיפה? בשלטר לצעירות חסרות בית, עמותת אלם. אפשר לא להצטלם? את לא רוצה לצלם, זה לא בכפייה, אבל אני חושב שהיא מעלה פה... כן, אני אמרתי שאת מדריכה שסיפרתי על העמותה, סיפרתי על הכל. עמותת אלם, כן. היא מתארת פה סיטואציה של בני נוער שמסתובבים ברחוב, ואין איזה ארגון שיכול לאסוף אותם וללוות אותם בחיים. זה לא מה שאלם עושים? זה מה שאלם עושים, ויש עוד ארגונים, אבל זה, אתה יודע, כל ארגון עובד בגישה שלו, וזה לפעמים מתנגש. אם אני אלך היום לבתי מחסה כאלה, לזולות כמו שהיא קראה לזה, מה אני אראה שם? הרבה חבר'ה צעירים, מלא סמים, זנות, עבריינות, מלא... ויש מי שמנסה לעשות עם זה משהו? מנסים, כן, יש גם את הקידום נוער, יש צוות איתור שעושים סבב כזה, עושים איתורים, מנסים להפנות את הצעירים האלה, אבל אין הרבה גופים שבאמת יכולים להכיל, שבאמת יכולים להבין את המורכבות. את מרגישה שהגופים האלה בתקופה הזאת גם נפגעו? זה עוד יותר קשה לדעתי, הרבה צעירים נשארים בלי מענה ונשארים ברחוב. זאת אומרת, בגלל שאין מענה לעמותה, אין מענה לצעיר, לזה את מתכוונת? אין תקציבים, לא משרד הרווחה לא מוציא תקציבים, בגלל הקורונה, אז כן, הרבה...
תשמעי, אנחנו פה כבר כמעט שעה מראיינים אנשים, משהו כזה. אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לכם שפגשתי את עצמאים לאורך היום הזה, אבל אני חושב שאת הסוגיה שלכם, כמו שבתל העלתה יפה מאוד, של בני נוער ברחוב, זאת סוגיה שאולי לולא התוכנית הזאת, לא יודע אם הייתה מקבלת במה. אני רוצה להגיד משהו לסיום. אין לי מה להגיד, לא. אז אני רק אגיד לך, זה בסדר, זה תפקיד התוכנית, לתפוס אותך בהפתעה, אבל אני כן אגיד לך שאת עושה עבודת קודש, ו... אין עליה, תאמין לי, זאת המדריכה שתמיד היה לי קשה, הייתי מחבקת אותה בלילה. תמיד הייתה, בלילה הייתי בוכה, היה לי קשה של ליאור, היה לי קצת ויכוחים איתו, הייתה מחבקת אותי, מרגיעה אותי, שרה לי שם. וואו. טוב, ויכוחים יש לכולם, ליאור, מה אתה מתרגש? אני וליאור, היסטוריה. ליאור, אתה רוצה להגיד לנו משהו לסיום? כן, ליאור רוצה להגיד משהו לסיום. וואלה, כל זה, אני, הראש ממשלה, אני, שם הם מסתכלים עלינו, אני בתור שטר, אחי, בתור שטר, אחי, כאילו אנחנו, אם אין לך את השטר הזה, אתה לא יכול לחיות פה. ליאור, שאלה אמיתית, ליאור, שאלה אמיתית, אתה מדבר מכאב ואני מרגיש את זה, ומי שלא נמצא סביב השולחן, לא... שאני שם, חברי כנסת, אבל שאלה אמיתית, ליאור. אומרים לך שאתה אזרח קטן, אני, מחשיבים אותך בתור אזרח קטן, למה אנחנו אזרח קטן? אנחנו אותו דבר בדיוק כמוהם. ליאור, שאלה אמיתית. נו. האם אתה חושב, באמת, יכול להיות שהם לא מצליחים, חברי הכנסת, יכול להיות שראש הממשלה מנסה ולא מצליח, האם אתה מצליח תקציבים, להאמין, שנייה, האם אתה חושב שהם מנסים לפחות? הם לא מנסים, כי עולמי, בוא נגיד לך, בבחינת עולמית, בבחינת דאגה לקורונה, מסביב לעולם לא מבקשים סנט אחד, הראשי הם, כולם, יעני, מסביב לעולם, תקשיב, תקשיב שנייה. ומה איתנו שאין לנו מה לאכול ולשתות וקרמים והיגיינה והכל? מה איתנו? מה, אתם יוצאים לשביתה, נלחמים על הכסף שלכם, לפחות אתם מקבלים קצת קצה חוט. אני בשביל להשיג את ביטוח לאומי, אתה יודע מה אני צריכה לעבור? מלא. וואו. ועוד משהו, קשוח. יש משהו, אם זה היה באמת מדינה. ובזכות כל עם ישראל. שיקשיבו לנו ויראו את הכתבה הזאת ושכל בני נוער ייצאו מהרחוב ושאנחנו נסתדר ושתקבל כל מה שראוי לנו. בתל, ניתן עוד מילה לליאור. שתדע לך, אני רוצה להגיד לך, בתל, בכל פעם שליאור התחיל והתחלת לדבר הוא לא התפרץ, הוא נתן לך את המיקרופון. אז עכשיו אנחנו מכבדים את ליאור. ליאור, אנחנו מקשיבים לך, מה שאתה אומר. אמרתי, מסביב לעולם ראשי ממשלה, כל המדינות עוזרים לאזרחים, לא מבקשים מהם סנט אחד. רק פה במדינת ישראל, אחי, על מסכה כזאת, יש שקט, ששם זה חינם בכל, נותנים להם שם חינם, אוכל בחינם, מספקות של אוכל בחינם, מסכות בחינם, חומרי ניקוי בחינם. עוזרים להם, רק פה בישראל דוחשים עוד כסף ועוד כסף ועוד כסף ועוד כסף, על מה? מקום שתבואו, תעזרו. יש לכם שם מכונה שמשטרות, יש לכם את ההכנסות של המדינה, איפה כל זה? הולך לביבי, בטח הולך לביבי, הולך לסרה, הולך לאלו שיושבים שם. אתה מבין, מדיבורים עושים עלינו כסף בתכלס. זה דיבורים על ביבי. אם היית עכשיו רואה... לא, דיבורים אני עושים מהדיבורים שם שמדברים, ליאור, אם עכשיו היית רואה את ביבי, פה, יושב איתנו בשולחן, מה היית אומר לו הכי פשוט? הייתי אומר לו, הכי פשוט. תשמע, תסתכל עלינו לא בתור אזרח קטן, אחי. מה היית רוצה שהוא יעשה בפועל? שיהיה שוויון, אחי. זה לא אומר שאתה ראש ממשלה, או שאתה הופך להיות סלב, אחי, או שאתה הופך להיות חבר כנסת. זה אומר להיות אני משהו, שאתה הופך להיות משהו גדול, ואתה מחשיב אותנו קטן. בתור האזרחים האלו, שאתה אומר אזרח הקטן, שאתה אומר האזרח הקטן, זה מספיק, אחי. בתודעה. תשובה גדולה, יעני. וואו. אתה מבין? תשובה גדולה. שמעת את ליאור, תגיד לי. שמעת את ליאור? איזה חזק. ליאור לראשות הממשלה. יאללה. באמת, אני אומר לך. תודה ליאור, תודה בתל. שיהיה לכם רק בשמחות. שמעת מה אמר, האזרח הקטן, אמירה גדולה. אמירה גדולה. זה שלו, לא שלי. ואיתנו? שלום אביבה. שלום. מה שלומך? בסדר. פה אין אף אחד, אבל בוא נדמיין שיש פה מישהו. בסדר, אנחנו בשיחה. סתם, יוציאו עוד מעט את הכיסא. אביבה, מה את עושה בחיים? אני סיימתי לימודים. לימודים ב? בעבודה סוציאלית, סטודנטית לעבודה סוציאלית. גם אשתי עובדת סוציאלית? בגיל שלי. לא, זה יפה מאוד. כן, לעשות קצת שליחות ולעשות אותה בצורה... מדהים, ומה עשית לפני? הכי מקצועית שיש. מורה להוראה מתקנת. עזבת את תחום ההוראה והתחלת ללמוד עבודה סוציאלית? כי רציתי לגעת בנפש של האדם, של הילד, ולעזור לו, כי ראיתי שזה ממש קשה לו. למרות שגם מורים נוגעים בנפש שלה, אין ילד שלא זוכר את המורים שלו.
נכון, והגעתי איתם להצלחות ממש גדולות, אבל ראיתי שלפעמים גם חשוב לעזור להם, לתת להם תמיכה רגשית, נפשית, וזה מה שאני רוצה לעשות עכשיו. אז את עובדת סוציאלית כבר? עדיין לא, אני בדיוק עכשיו אותו, וסיימת את התואר. וואו, בשעה טובה, איזה מרגש. כן, תגידי, מה שבא לך להגיד. אני רוצה להגיד לכל הקשישים והקשישות, שאף פעם לא מאוחר. לא, רגע, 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 מה, את קשישה? מה, את רומזת שאת קשישה? אני כמעט, כן, אפשר להגיד. את לא. ותמיד אפשר לעשות, באמת, תמיד אפשר לפתוח דף חדש. מדהים. וליצור קריירה חדשה, ולהגשים את מה שהיינו רוצים כל הזמן. בטח בקורונה נראה לי זה מסר חשוב. הרבה אנשים מחליפים את המקצוע, משנים את תחום העיסוק. את עשית את זה מבחירה, עזבת את ההוראה, הלכת ללמוד עבודה סוציאלית. תחום ששובט כרגע. נכון. את נכנסת בעצם ל... יש כאלה שיגידו, מה את מחפשת שם? אשתי עובדת סוציאלית, אני יודע כמה הם לומדים, כמה הם עובדים קשה, ואני גם יודע כמה הם מקבלים. נכון, עשיתי את זה למען השליחות, באמת, כי באמת רציתי לתרום ולעזור ולעשות את זה מבחינה מקצועית כמה שיותר. אבל אני כן חושבת כרגע לקחת את ההזדמנות הזו שאני כאן ומדברת איתך, להשמיע את הקול הזה הזועק של העובדים הסוציאליים וגם של אנשי עסקים שיוצאים כרגע לרחובות. ואיכשהו זה מרגיש לי כמו אפילו תקופת המהפכה הצרפתית. קצת יש אלמנטים כאלה שבה ההנהגה לא, יש משבר בהנהגה שהיא לא כל כך מקשיבה לעם הפשוט, לעם. אתה יודע, זה חוזר על עצמו הרבה. וכל כך חבל לי, ואנשים יוצאים לחובות. שאין הקשבה בהנהגה לעם? כן, לדעתי יש ניתוק. יש ניתוק. יש ניתוק, והם פשוט דואגים רק לעצמם, ואני הייתי מאוד שמחה אם היו מקשיבים גם לעובדים סוציאליים. אוקיי, ובהנחה, ועכשיו מעבר למרקע רואה אותך ראש הממשלה, מה היית אומרת לו כדי שהוא יקשיב? הייתי רוצה מאוד מאוד שהוא יעזור לעסקים שקורסים, וזה ממש כואב לי. הייתי רוצה שיקשיב להם, כי בסך הכל הם עמוד שדרה מאוד גדול בארץ הזו, ופתאום עכשיו נוצר עוד מעמד, כאילו מה? הולך להיות עוד מעמד כזה נמוך של הכל קורס, ואני חושבת שהנהגה אמיתית יכולה באמת לסייע ולעזור. את חובה שאין ניסיון? אני אגיד לך מראות עיניי. האם מצליחים או לא מצליחים, נתון לוויכוח. אין, לא בטוח שיש לנו הרבה זמן להתווכח, אבל נתון. ניסיון אני רואה. אני באמת, אולי אני תמים, אולי אגיל גם, אבל אני באמת מאמין שמנסים לעזור, אולי לא מצליחים. מנסים מודל כזה, לא מצליח, מנסים פה, מנסים כפתור אדום. השאלה אם את חובה שיש ניסיון, או שאת אומרת לא, זה לא מעניין אותם. אני חובה משבר של אמון, ובגלל זה העם יוצא לחובות. והייתי מצפה שאם מבטיחים משהו, אז מילה צריכה להיות מילה. הבטיחו כרגע פעמיים, וזה לא יצא לפועל, ולדעתי נוצר משבר של אמון, וחייבים לתקן את זה דרך ההנהגה. אני מאוד מאמינה בביבי שהוא יכול, ואם יש לו רק את האפשרות להתגייס לזה, אז שיעשה את זה במלוא הכוח. וואו. יש לנו עוד קצת זמן, אני רק... יש לנו עוד קצת זמן. מחאת העובדים הסוציאליים, מה השיח כרגע שנמצא בקרב החברות לספסל הלימודים? יש כאלה שכבר חושבות על שינוי קריירה או... כן. כן, כן, כן. זה דור אחר. זה דור שלא תמיד, כאילו נכון יש את השליחות, אבל בגילאים האלה הם גם צריכים לבנות את עצמם מבחינה של לבנות בית וילדים וכאלה. יש לי במשפחה אנשים שהם... שמממד הבינוני הגבוה, אפילו רופאים. רופאים, והבת שלי עובדת סוציאלית גבוה, אבל הם פשוט קורסים בנטל של הכלכלה. מאוד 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 קשה להם מבחינה של מיסים וחובות וכאלה. ולקבל שכר של עובד סוציאלי כל כך נמוך, זה מבייש. וואו. אז אני קודם כל רוצה לאחל לך בהצלחה בתפקיד הכל כך חשוב העתידי שלך, עובדת סוציאלית בישראל. אני למרות הכל עשיתי זאת כי אני באה מתוך הלב. שומעים. אני גם במקום אחר. שומעים. לא של הצעירים. וכבן זוג לעובדת סוציאלית, יש לך כוח מאוד גדול ביד לעשות טוב לעם ישראל, אבל גם צריך פה עמידה זקופה ולחוות משברים.
ריגשת אותנו מאוד, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. ניקח את המסר המאוד מאוד חזק שלך, שלפעמים אפשר לעשות גם שינויים בחיים, ולשינויים אין גיל. בהצלחה. אין גיל, תודה. רק רצון. נעמת לנו מאוד. תודה, תודה. אנחנו נפנה לצלם שלנו, שעכשיו הוא גם איתי, סבבה, ואנחנו... מה שיגידו בהפקה, יש לנו זמן לכמה מילים? אין לנו זמן לכמה מילים. תודה רבה לך, צדיק. אתה רוצה לברך את עם ישראל, להגיד משהו? אני רציתי לצאת תמונה כללית למצב, אני לא... כן, כן. תודה לכם. אז אנחנו כאן, סיימנו עוד תוכנית של שש בעם. כשניגשתי לתוכנית הזאת לא ציפיתי שאלה הקולות שאני אשמע, ואני לא מחשיב את עצמי אחד שמנותק מהם, אבל ראינו פה סיפורים. אולי זה תפקיד התוכנית, זה כוחה של התוכנית ושל הפורמט הזה, להשמיע את הקולות מהעם. נקווה ששמעתם ושקצת נגענו בכם. ניפגש מחר, שיש בעם אותו עם, אבל מקום אחר.